זוהר. פרשת בלק, וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי. בפרשת כי תצא כתוב, לא יבוא עמוני ומואבי מקהל השם. גם דור עשירי לא יבוא להם מקהל השם, עד עולם. למה? התורה אמרה שתי סיבות. על דבר אשר לא קידמו אתכם בלחם ובמים בדרך וצאתכם ממצרים. זו הסיבה הראשונה. דרך ההולכים, זקנים, עייפים, תקדמו בלחם ובמים. הם לא קידמו אתכם בלחם ובמים, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. ועל דבר אשר, שכר עליך על בלעם בן ואור מפתור הרב נהריים לקלליקה. אז אלו שתי הסיבות שהתורה אמרה שמואב לא יבוא בקהל השם. עמון ומואב לא יבוא בקהל השם. אבל עמון לא שכר את בלעם, זה נכון, אבל מואב שכר. אבל עמון גם כן לא קידמו בלחם ובמים. עכשיו, שתי הסיבות האלו רמוזות בשם של בלק. דבר ראשון, בלק ראשי תיבות בלחם לא קידם. לא קידם בלחם. דבר שני, בלעם לקלל קרא. זאת אומרת, הוא קרא לבלעם לבוא ולקלל. הדבר של שכר הלכת בלעם בן באור ופתור, רב נהריים לקלליקה. אז אלו שני הדברים שרמוזים בשם של בלק. וירא בלק בן ציפור. על פרשת השבוע, כולה, מתחילת וירא בלק בן ציפור עד וגם בלק הלך לדרכו, הפרשה כתובה ברצף, מי שעולה, מי שספר תורה או מסתכל בתיקון קוראים, אז רואה, אין שום רווח בין פרשה לפרשה. אין רווחים. הכל נכתב בצורה לא פתוחה. רצופה. אין פרשיות פתוחות, אין פרשיות סתומות, עד וגם בלק הלך לדרכו. אומר החפץ חיים, למה משמש הפרשיות הפתוחות והסתומות? רש"י בפרשת ויקרא נביא, ומה היו הפסקות משמשות? ליתן רווח למשה להתבונן בין פרשה לפרשה ובין עניין לעניין. קל וחומר לעדיות הלמד מן העדיות, שאדם צריך להתבונן בין פרשה לפרשה. אדם צריך להתבונן לכל פרשה שקורה שהוא נמצא בחיים, להתבונן בין פרשה לפרשה. אבל בלק ובלעם, שניהם לא התבוננו בכל מה שקרה. שם זה משהו לברר, מנסים לעשות בכל הכוח, לעשות את מה שהוא רוצה, הולך למלות את אהבתו, למלות את ביתו בכסף וזהב, עין גבוהה, רוח גבוהה, עין רחבה, עין רעה, נפש רחבה, כל הדברים הרעים האלו של בלעם, הוא רוצה, הולך למלות את עצמו. זה מה שמעניין אותו. אבל אתה רואה שנכשלת, אבל אתה רואה שהטון רובצת, אתה רואה שמלאך האלוקים הוא יצא לסטן לך, אתה רואה שלא הולך לך לקלל מפה, אתה רואה שלא הולך לקלל מפה. לא מעניין אותו, הוא ראש בקיר, הוא הולך והולך והולך והולך, שום דבר לא מעניין אותו. זה, אין פרשיות פתוחות וסתומות, אצלו הוא הכל סתום. זה אדם צריך לדעת לעצמו, להתבונן בין פרשה לפרשה, להתבונן בין פרשה לפרשה. כמו שאומרים בדרך רמז, שבלעם אמר, הן עם לבדד ישכון, ואלוהים לא יתחשב. הן, יש מטו באב עד יום הכיפורים, יש 55 ימים. 55 יום. מטו באב, שבועיים לפני ראש חודש אלול, אז זה כבר זמן שאדם מתחיל להתבונן, לשים רמח בין הדבקים, הוא מתחיל להכין את עצמו, עוד מעט אלול, עשרת ימי תשובה, יום הכיפורים. אדם צריך להתבונן. בימים האלו, הן, בימים ה-55 יום האלו, אז עם לבדד ישכון, ובגויים לא יתחשב. הוא יושב בדד, והוא בודק את עצמו, מה עשיתי? כמו שקראנו בסוף הפרשה שעברה, על כן אמרו המשלים בואו חשבון. ואז דורשת הגמרא בבבא בתרא, מי אלו המשלים? על כן אמרו המשלים, המשלים ביצרם, בואו חשבון, בואו נחשב חשבונו של העולם. הפסד מצווה כנגד שכרה, ושכר עבירה כנגד הפסדה. הפסד מצווה כנגד שכרה, ושכר עבירה כנגד הפסדה. כמה אתה מסתכר בעבירה, כנגד זה מה אתה תפסיד. אני לא זוכר אם סיפרתי כאן או לא. היה יהודי, יש יהודי חכם בירושלים, ש... יהודי מבוגר, תלמיד חכם. יום אחד הוא ניגש אחרי תפילת שחרית לאחד מהמתפללים בבית הכנסת, ואומר לו, תשמע, אני צריך לקבל איזה מידע שמאוד חשוב לי לדעת, אבל צריך, אני מראש מקדים לך שבשביל להגיד לי את זה, זה לא עובד עם הקריטריונים של הלכות השמירת הלשון שכתב החפץ חיים. מראש, תדע לך, אתה הולך להיכשל פה עכשיו ברכילות ולשון הרע, אבל אני מבין שאני מאוד צריך את זה, אני מבקש ממך שלא תסתיר ממני את המידע ותספר לי. ואני בתמורה לזה אשלם לך
נקב בסכום, ישלם לך סכום זה וזה, כמה אלפים טובים. אבל אני מאוד, זה מאוד מדע שאני מאוד צריך אותו. אז הוא ככה פתח זוג עיניים. ולא, מה, הרב? אני לא מבין את הרב, הרב בעצמו אומר לי שזה אסור. הרב רוצה שאני אספר לרב. אומר לו, כן, תשמע, זה מאוד נחוץ לי, אני חייב לדעת את המדע הזה, אני לא יכול לספר לך למה, אבל זה יקר לי מאוד. גם נכון, אתה צודק, זה קצת איסור רכילות. לא משנה, יום הכיפורי, או עכשיו נחתנו, נו, נסתדר. אז אומר לו הרב, מה? אבל, נו, אבל זה אסור. אז הוא אמר לו, טוב, אתה יודע מה, אני מגדיל לך את הסכום. הגדיל לו את הסכום, בשלב מסוים הוא הגיע, שהוא אומר לו, תערוך לי כמה כל החובות שלך. כמה אתה חייב לזה, כמה אתה חייב לזה, בשר הכללי, בשר הכללי, כמה אתה חייב לכולם, תגיד לי, אני מוכן לתת לך צ'ק אחד, מכסה לך את כל החובות. רק תספר לי את הלשון הרע והרכילות הזאת. אמר לו, טוב, הרב, תן לי לחשוב. כאן זה לכסות את כל החובות, אולי משתלם, אולי זה הוראת שעה, שווה משהו. חשב, אמר לו, נו, הרב, באמת, די, לא עושה. כל עון ביתו אני לא מוכן. מה, אני שנקור את המצווה שלי, אני אלך לעשות עבירה בשביל כסף? לא מוכן. אז הוא אומר לו, תגיד לי, אני בא לך עכשיו עם ג'וב כזה רציני, שאני אומר לך שאני מוכן לחסות לך את כל החובות, אתה לא מוכן? למה אתמול עברתי אחרי התפילה, אני אומר ככה לידך, שומע אותך שאתה מדבר עם פלוני ופלוני, ואתה ספטותיו שושנים נוטפות מרעבר, עסיסי, מדבר על זה, מדבר על זה, לא ידעו לי שהם הבטיחו לך איזה סכום זה וזה. מה קרה? הם הבטיחו לך יותר ממה שאני הבטחתי לך? למה להם אתה מספר ולי לא? אתה יודע מה ההבדל? שאני באתי ואמרתי לך מראש, תשמע, אתה עושה עכשיו עבירת לשון הרע, אני אומר לך שאתה עושה עבירה, אבל אני מוכן לשלם. כאן אתה תופס את עצמך. לא, לא, לא משתלם. שם אתה בכלל לא חושב מה אתה עושה. אתה מדבר, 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 מדבר בלי חשבון. אז שם גם בחינם אתה מוכן לדבר. זאת אומרת, אתה שומע מה ההבדל? זה על כן אמרו המושלים ביצרם. בואו נחשב חשבונו של העולם. בן אדם יעשה את החשבון, שווה או לא שווה. זה אדם צריך לבדוק, לא להיות כמו הבלעם הזה, שהוא פרשה שלו סתומה. הולך תמיד ראש בקיר ולא חושב מה הוא עושה. תתפוס ותחשוב מה אתה עושה. זה שווה מה אתה עושה, זה שווה, המשפט הזה שווה. אומרים, החכם מביא, הפלא יועץ מביא את זה, ועוד. הדיבור, כל זמן שהוא בפה שלך ועוד לא הוצאת אותו, אתה מושל עליו. כשאתה הוצאת כבר את הדיבור, הוצאת את המילה מהפה, היא מושלת בך. המילה מושלת בך, אתה כבר לא יכול להוציא. אתה חושב על איזה מישהו, איזה משהו, ואתה אומר, מתי יבוא זה לידי ואני אצ'פך אותו ואתן לו שפכטל רציני. כל זמן שלא הוצאת, אתה המלך. אם תפסת אותו פעם וצ'יפכת אותו ונתת לו, את מה שאמרת כבר אתה לא יכול להחזיר. גם אם אחר כך תתפייס איתו, עד 120 יזכרו, תשמע, אתה אמרת מילים קשות. נכון, אחר כך השלמנו, אין אדם נתפס בשעת צערו, כל זה כבר תירוצים. אבל מה שאמרת, אמרת. אבל כל זמן שלא אמרת, אתה המלך. אני לא אמרתי. אני אחליט אם להגיד או לא להגיד. וזה דבר שאדם, כשהוא מתבונן, אז הוא שומר. אדם שומר על זכות על השתיקה שלו. זה החוכמה, סייג לחוכמה השתיקה. לא לחינם אמרו, חכמים אמרו. מילה בסלע, משתוקה בטרן. אומרים, מילה שווה כסף, שתיקה זהב, זה לא סתם מליצות. זה אמת לאמיתה שאדם צריך לדעת. וישכם בלעם בבוקר, כתוב, לא. איך כתוב? לא. ויעקב בלעם בבוקר. לא וישכם בלעם בבוקר? אברהם אבינו. ויעקב, אומר רש"י. רש"י אומר שהעמם כתוב את הראשון. יש מושגע רש"י. אומר רש"י. אומר רש"י. הוא ויעקב, ושם הוא וישכם, מה יותר? אצל אברהם אבינו מה יש כן? הוא לא דיבר על יעקב, הוא דיבר על איזשהו סידר לחמורים לבד. אומר רש"י, ויקום בלעם בבוקר, אמר לו הקדוש ברוך הוא, רשע, כתוב ויחבוש את אתונו, מכאן שהשנאה מקלקלת את השורה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, רשע, כבר כדמך אברהם אביהם, שנאמר וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו. מה הוא צריך להגיד לי כאן? הרי ברוך צודק. בשביל מה הוא אומר את זה על הוא לא אומר את זה על ויקום בלעם בבוקר. הוא אומר את זה על ואחר, ויחבוש את אתונו. ויחבוש את אתונו, מכאן שהשנאה מקלקלת את השורה, שחבש הוא בעצמו. למה אתה צריך להזכיר לו? אמר הקדוש ברוך הוא רשע, כבר כדמך אברהם אביהם, שנאמר וישכם אברהם בבוקר. מה אתה צריך להכניס לי פה עכשיו את מה שכדמך אברהם, שנאמר וישכם אברהם בבוקר? ראיתי היום פשט יפה. בלעם,
אומר לו לבלעם, הוא קם בבוקר בזריזות, הלך חבש את האתון, והוא רוצה ללכת לקלל. אמר לו הקדוש ברוך הוא רשע, תראה, היית צריך ללמוד מוסר השכל מאברהם אביהם. אברהם אביהם, הוא הלך לקיים את רצוני. למה הוא ישכים בבוקר? כי אני אמרתי לו, קום, העלה עולה עולה על אחד הערים אשר אמר אליך. הוא רצה ללכת לעקוד את יצחק בשביל לעשות את רצוני. אתה הולך לעשות משהו שהוא נגד רצוני? נו, תסתכל, תעשה כל מחומר. אם אברהם שהוא עשה את רצוני, הלך לעשות את רצוני, אבל בפועל הוא שחט את יצחק או לא? לא, למה? כי אני לא רציתי שהוא ישחט. זאת אומרת שהזריזות שלו, האם כל זה שהזריזות זה לעשות את רצוני, אבל בפועל אתה לא תעשה משהו שהוא נגד רצוני. אז אתה, שאתה הולך לעשות נגד רצוני, מה אתה חושב שאתה תצליח ללכת לקלל אותם? הוא הלך לעשות את רצוני ולא הצליח לעקוד, כי זה לא רצוני שהוא ישחט. אז אתה שהולך לשחוט, לקלל, שזה נגד רצוני, אתה תצליח? איפה השכל שלך? זה מה שאמרנו. לכן רש"י מביא, אמר הקדוש ברוך הוא רשע, כבר כדמך אברהם אביהם, שנאמר, וישכם אברהם בבוקר ומחפש את החמור. יש לי זה גם בפרקי אבות, כן, מה שהוא עושה רצוני. טוב, זה עניין אחר שם. לא, זה מדרש. עשה את זה חגי. זה מדרש, אם לא עושה רצונו, אז לא עברי רצונו. זה משהו אחר. כתוב שהמלאך עמד לו בשלוש פעמים. ותרא האתון את מלאך השם, ניצב בדרך וחרבו שלופה בידו, ותת האתון מן הדרך ותלך בשדה, ויח בלעם את האתון לעתותה הדרך, ויעמוד מלאך השם במשעול הכרמים גדר מזה וגדר מזה. ותרא האתון את מלאך השם ותלחץ אל הקיר, ותלחץ את רגל בלעם אל הקיר ויוסף להכותה. ויוסף מלאך השם עבור ויעמוד במקום צר, אין דרך לנטות ימין ושמאל, ואז היא רמצה, אז בלעם ויח את האתון במקל. כתוב, הוא עמד לה שלוש פעמים. בפעם הראשונה, מלאך השם ניצב בדרך. אז היא התכוונה לרמוז לו, ותת האתון מן הדרך ותלך בשדה. התכוונה לרמוז לו, אני הולכת פה בשדה. מה אתה חושב שהשדה הזאת היא הפקר? השדה הזאת היא שייכת למישהו. עם ישראל הם לא הפקר, העולם הוא לא הפקר, העולם הוא שייך למישהו. אתה הולך לקלל, מה אתה חושב שזה עובר בשתיקה? תלמד מוסר השכל. הוא לא למד. אז ויעמוד מלאך השם במשעול הכרמים. כתוב שעם ישראל נקראים כרם, כרם, כרם ישראל, כרם השם, כרם השם זה עם ישראל, ככה הפסוק בירמיה אומר. אז עמדה במשעול, ויעמוד מלאך השם במשעול הכרמים, ותרא האתון את מלאך השם ותלחץ אל הקיר. אז הוא מביא, היא רמזה לו שהדם של הקורבנות שכתוב ונמצא דמו על קיר המזבח, זה יעמוד לעם ישראל שאתה לא תצליח לקלל אותם. בפעם השלישית, אז היא רבצה. ותרא האתון את מלאך השם ותרבץ תחת בלעם, וזה לרמוז לו שגם כשבית המקדש חרב, ואין לנו שום קורבנות, אבל זבחי אלוהים רוח נשברה. לב נשבר ונדכה אלוהים לא תבזה. הקורבנות, זה הזבחי אלוקים, זה אדם שהוא עם רוח שבורה. זה הוא ככה נשבר ונדכה. זה הקורבן הכי טוב שהקדוש ברוך הוא רוצה. זה הקדוש ברוך הוא רוצה. אדם לפעמים שבור ונדכה. לא חושב, אני איזה מסכן, איזה יחנה אחד, אף אחד לא מסתכל עליי. אתה שם בכותל המזרח, אתה הכי חשוב שיש. אדם צריך להעריך את המעשים שהוא עושה. ויפתח השם את פי האתון. ותאמר לבלעם, מה עשיתי לך כי קיטני זה שלוש רגלים? ויאמר בלעם לאתון כי התעללת בי. רש"י אומר, שחקת בי. התעללת כתרגומו, לשון גנאי וביזיון. מה הגנאי והביזיון שהיה פה? אז ראיתי, המהר"ל צינץ, בספר מלוא העומר, הוא אומר שהיא צחקה עליו. הגמרא בשבת אומרת, תבה תרי מתלת, עדיף שתי רגליים מאשר שלוש רגליים. בן אדם צעיר, אז הוא הולך עם שתי רגליים. אבל כשהוא כבר זקן, אז הוא צריך משענת. אז הגמרא אומרת, עדיף שתי רגליים מאשר שלוש רגליים. מאשר שלוש רגליים ככה מתנדנדות. מקל סבא עם זה. עכשיו בלעם הוא היה חיגר. גם היה שתום עין וגם חיגר. אז היא התכוונה, שלוש רגלים, אתה צריך ללכת עם שלוש רגליים, אתה יש לך שלוש רגליים. זאת אומרת, ככה את לא מתביישת, את צחקת עליי, התעללת בי, ככה את מגנה אותי, מבזה אותי, לא יש חרב בידי כי אתה הרגתיך. אי אפשר לסיים, בלי האור החיים הקדוש, היום היה יום ההילולה שלו. אתם נכללים. אה?
אני אגיד את הפירוש של האור החיים הקדוש, מה שהוא אומר, מה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל, כנחלים ניטיו, כגנות עלי נהר, כאהלים נטע השם, כארזים עלי מים. אז הוא מביא פירוש מתוק מדבש. לפני כן אבל, מה טובו עליך יעקב משכנותיך ישראל, זה בא לרמוז, מה טובו עליך במעמד הר סיני, כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, לך אמור להם, שובו לכם לאוהליכם. האוהל זה האישה. האוהל זה האישה. מה טוב הוא עליך יעקב? אדם צריך לדעת. מתי טוב? תשמע טוב. מתי טוב הוא עליך יעקב? מתי טובים האוהלים שלנו? נשותיהם של ישראל, מה טוב? כשמשכנותיך ישראל, כשהם שלחות את הבעלים, לשבת וללמוד תורה, שהם יהיו פה במשכן, בארבע עמות של הלכה. אדם צריך להעריך, נכון? אדם צריך להעריך גם הוא עצמו, שיעריך את האישה שנותנת לו ללכת ללמוד, שולחת אותו, וגם היא צריכה לדעת את הערך של עצמה. סיפרתי לכם פעם, שראש הישיבה, חכם שלום, אז הוא הלך, כך הוא סיפר לנו, הלך פעם, התארח באיזה מקום, ואז הוא, היה מישהו שדיבר איתו, אז הוא שואל אותו, תגיד לי, אתה הולך ללמוד תורה? אז הוא אומר לו, הרב, מה אני אגיד לרב? אני הרב, אוהב את אשתי, כל יום מכין לה חביתה, פעם חביתה עם ירק, פעם שקשוקה, מסדר לה, אין כל הרב שלו הולך על זה, אחר כך אני צריך לפטפט איתה, מה המסכנה, ישעמם לה בבית. אמר לו, אתה באמת אוהב את אשתך? אז שב תלמד תורה, כי הגמרא אומרת שהאנשים לעולם הבא במה הם זוכות, וזה שהם שולחות את הבעלים ללמוד תורה. אז מה אתה דואג לה? פה לשקשוקה שלה, לחביתה שלה, שיתפטפט איתך? והיא תגיע למעלה לעולם הבא, איפה תלך? איפה, איזה אולם, איזה טרקלין יהיה לה? בוא עכשיו, היא תלך, תחכה לך בבית עד שאתה תחזור מהשיעור, והיא יהיה לה עכשיו גן עדן גדול, זה השכר שלה, אתה באמת אוהב אותה? אז תדאג לה, טובה לנצח. זה מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. אבל האור החיים הקדוש אומר, יש ארבע כיתות בעם ישראל. אומר, יש... הכת הראשונה זה כמו שמואל הנביא. כתוב ששמואל הנביא, הגמרא במסכת שבת אצלנו מביאה בדף נ"ו. הגמרא אומרת, והלך מדי שנה בשנה, וסבב בית אל והגלגל והמצפה, ושפט את ישראל. שמואל הנביא היה הולך כל שנה, היה הולך ממקום למקום. סבב בית אל והגלגל והמצפה, שופט את עם ישראל, מודיע להם את הדרך שצריך לעשות, את ההלכות. זה שמואל הנביא. הוא לא מסתפק רק במקום שהוא נמצא, מסתובב בכל המקומות. יש אלה שיושבים בלשכת הגזית, הסנהדרין, הם לא הולכים ממקום למקום, אין סנהדרין ניידת, הם נמצאים במקום אחד, מי שרוצה יבוא לפה. נכון שהם לומדים ומלמדים, אבל אף על פי כן הם נמצאים במקום שלהם. יש את אלה שהם שתולים בבית השם, הם כל היום לומדים, כמו יעקב אשתם יושב אוהלים, יושב ולומד, הוא לומד לעצמו. נכון שהוא כל הזמן לומד, אבל הוא לא הולך ללמד אחרים, הוא לומד, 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 לומד. ויש כאלה שהם קובעים עיתים לתורה. אמנם הם לא לומדים תורה כל היום, והולכים להתעסק, מביאים טרף לביתם, אבל הם מחזיקי תורה, קובעים תורה והם מחזיקי תורה. זה אומר, על ארבע הכיתות האלה הפסוק רמז. מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. אז הוא אומר, כנחלים, דבר ראשון, זה כנחלים ניטיו, כמו הנחל שהוא מפקה את המים שלו ומוליך. נחלים זה מים, מים זה תורה, זה מוליך ממקום למקום, כנחלים ניטיו. כגנות עלי נהר, הגן, גן יפה, שתול על הנהר, יש לו כל הזמן מים משקים אותו, אבל הוא גן. מי שרוצה את הפירות יבוא לפה לגינה ויקטוף את הפירות. מהפירות פה אתה יכול לקחת, אבל הגינה, מי שרוצה שיבוא לפה. זה כמו הסנהדרין, הם נמצאים במקום אחד, מי שרוצה יבוא לפה. הדבר השלישי זה כאהלים נטע השם. כאהלים נטע השם זה יעקב אשתם יושב אוהלים, הוא במקום שלו, יושב ולומד, יושב ולומד כל הזמן במקום אחד. והכת הרביעית זה כארזים עלי מים. כארזים עלי מים אלה מחזיקי תורה, אלה שהם תמיד קרובים, שתולים בבית השם, אבל בסדר, הולכים, עוסקים בפרנסה שלהם, קובעים עיתים לתורה. אלה כארזים עלי, כארזים עלי מים. על ארבעת הכיתות האלה אמר, מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. נזכה בעזרת השם לראות את, מה טוב הוא עליך יעקב, לראות את
לא עליך, כמו שהרוחיים הקדוש אומר, או עליך זה אוהל עריי. אנחנו מחכים למשכן קבע. משכן קבע זה בניין בית המקדש השלישי, שיבנה במהרה בימינו. הרן החידה אומר, כשאומרים בסיום של התפילה, יהי רצון, לא אומרים יהי רצון שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, יהי רצון שתבנה בית המקדש. שתבנה כי הקדוש ברוך הוא יבנה. מקדש בית המקדש השלישי זה מקדש השם, כוננו ידיך. אומנם, בנוי משוכלל. אז אנחנו אומרים יהי רצון שתבנה בית המקדש במהרה בימינו. עכשיו אבל אנחנו נדע, ותבנה ובנה ירושלים ירא הקודש במהרה בימינו. נדע, תשמעו טוב, וזה אנחנו מסיימים לפני התקופה הזאת של בין המצרים, שבעזרת השם יהפך עלינו ועל כל עם ישראל לששון ולשמחה. ובנה ירושלים עיר הקודש, אנחנו אומרים, במהרה בימינו. אז הפשט, שיהיה במהרה בימינו, לא רק במהרה, שגם בימינו, שאנחנו נזכה ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים. אבל צריך לדעת עוד דבר, שכל מעשה טוב שאדם עושה, וכל חיזוק שאדם עושה, הוא מוסיף בלוק במעשים הטובים שלו, הוא מוסיף עוד בלוק בחומת ירושלים, בבית המקדש השלישי. ותבנה בית המקדש, ובנה בית המבנה ירושלים עיר הקודש, במהרה, אתה יודע איך אנחנו בונים את ירושלים? בימינו, על ידי הימים שאנחנו עושים. כל יום אתה בא, אתה מתפלל, אתה עושה עוד מעשה טוב, עוד מעשה של מצווה של בן אדם לחברו, עוד חסד. אז על ידי המעשים שאנחנו עושים בימינו, אז אנחנו גורמים לבניין בית המקדש שיבנה במהרה בימינו. אמן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנינא.